ריצה זה דרך חיים. ארצים מדהימים, ארצות מעוררות השראה. לדעת פה חילוף, תן לרוצות ככה. אנחנו עכשיו רצות מגשר הפקק לבנות יעקב, פעם ראשונה בהר לעמק, מקצה הראשון שלנו. מתחילות את ה-24 שעות, והולך להיות כיף. התחלנו! תודיעו! ביי! בהצלחה! ביי לכם, נתראה! ביי! תתחיל לאט, ולאט לאט תוריד את הקצב. אני רץ הרבה יותר מהר. אני הרבה יותר. מה אני אגידו? יופי, לשם. יופי, כל הכבוד. עשינו 220 קילומטרים. הנה אנחנו מגיעים. לילה, בוקר אנחנו רצות. אני רצה נורא לאט, אבל בגאווה.